קוראים לי יעל קאופמן, אני ירושלמית. אבא שלי נולד בארץ, אמא שלי הגיעה מדרום אפריקה, סבא שלי גם הגיע מדרום אפריקה וגם סבתא שלי. עכשיו אני חיילת, התפקיד שלי זה מש"ק ת"ש, זה לדאוג לחיילים שמשרתים בצבא, חיילים בודדים, חיילים עם בעיות. עוד מעט אני הולכת לטוס לדרום אמריקה, לטייל. כשאני אחזור אני הולכת ללמוד עבודה סוציאלית באוניברסיטה. המסר שלי כישראלית לעולם הוא שאני מקווה שיהיה שלום ושלא יהיו כל כך הרבה מלחמות.